בי רמוזות מלאכות שישים. מלאכות הכוונה כמו מלכה. אצלי, אצלי. למה? לשיעור? לחודש? מה? בטח. אני בת שלוש, בי רמוזות מלאכות שישים. ותוריד את האבות כי אין בהם מלאכות. אם יתנו בשישים בגויים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים. מוריה, סיני, כרמל ותבור, הרמוזים בכל אחת 160. בתוך ה-60 תמצא את הפירושים וההגדרות לכל אחת מן המצוות. ראשית הפירות שעשית בארץ תשים בי, ואותם בעולם הבא לפני השם תביא. אך מי שיעשם לפי פירושים מחודשים מגלי פנים, ישרף ובהם, אמר רבי חיים. נו, התשובה? התשובה היא תנה, יפה מאוד. מה יש? האור החיים הקדוש אומר, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה ולקחת מראשית. אז אומר, הארץ זה הארץ העליונה אחרי 120. תבוא לשם, מה תביא איתך? ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך. זה המצוות. ושמת בתנה. אומר האור החיים, בתנאי שאת המצוות עשית לפי 60 מסכתות, תנא בגימטריה 60. אם אתה המצאת פירושים חדשים וקיימת מצוות לפי איך שבא לך, אז יישרף הוא והם. יישרף הוא והם. הוא זה האדם והם זה המצוות שלו. אז עכשיו נראה את זה בקלות. בי רמוזות מלאכות 60, כי 60 הם המלאכות ו80 פילגשים ועלמות אין מספר, אומר המדרש, 60 האם המלאכות זה ה-60 מסכתות. עכשיו, מה החשבון של 60 מסכתות? אז תראו במספר 2 בעמוד הבא, זרעים, יש 12 מסכתות. מועד, 12 מסכתות זה 24. נשים, 7 מסכתות, כמה אנחנו אוחזים? 31. נזיקין, יש 7 מסכתות. עכשיו, זה לא נכון. בנזיקין יש 10 מסכתות. אבל שלושת הבבות זה בעצם מסכת אחת שחילקו אותה. אז במקום 3 יש לנו 1, אז חסר, עכשיו יש לנו רק 1 מיותר, שזה מסכת אבות שאין בה הלכות. זה רק הנהגות ישרות. אז ממילא נזיקין זה 7, זה 38, קודשים 10, טהרות 12, זה בזה 1.60. אז עכשיו נחזור לחידה. בי רמוזות מלאכות 60 בתנאי שתחבר את שלושת השערים, ותוריד את האבות כי אין בהם הלכות. אז יש 60 מסכתות. אם יתנו ב-60 בגויים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים. כלומר, הגמרא מביאה פסוק, גמרא מסכת בבא בתרא מביאה פסוק, גם כי יתנו בגויים עתה הקבצם. יתנו, זה את המסכתות. יתנו מלשון לשנות. מתניתין. אז אם יתנו ב-60 בגויים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים. מוריה, איזה הרים? מה פתאום מוריה? מוריה זה טוב, אבל סיני גם? תשובה היא, כתוב במדרש שסיני, כרמל ותבור יעקרו ממקומם ויבואו להיות ביחד עם הר המוריה, ועל כל הערים האלה יהיה בית המקדש. נכון יהיה הר בית השם בראש הערים. עכשיו, כל הערים האלה זה ראשי תיבות מסכת. מוריה, סיני, כרמל ותבור. הרמוזים בכל אחת 160. בתוך ה-60 המסכתות האלה תמצא את הפירושים וההגדרות לכל אחת מן המצוות. ראשית הפירות שעשית בארץ תשים בי, איפה זה בי? בתנה, ואותם בעולם הבא לפני השם תביא, אך מי שיעשם לפי פירושים מחודשים מגלי פנים ישרף ובהם, אמר רבי חיים. מי זה רבי חיים? האור החיים הקדוש.
עמוד 140 יש עוד חידה. אני בת חמש. פעם אנחנו מחפשים מילה בת חמש אותיות. מסתכלת, מתבוננת ובודקת, בדרך כלל התוצאה עגומה מאוד. כיוון שעצם שמי רומז למכות, למשל בחלום של פרעה, או בדם שאבותינו שמו על המשקוף. אבל תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה, ולכן בפרשתנו הכל מתהפך לטובה. נו, התשובה היא פשוטה מאוד, הכוונה השקפה. רש"י בפרשת וירא אומר, כל השקפה לרעה חוץ מהשקיפה ממעון קודשך מן השמיים. ולמה? כי גדול כוח מתנות עניים להפך מידת דין למידת רחמים. עכשיו, למה השקפה זה לרעה? כי פירוש המילה השקפה זה מכה. איפה למדנו דבר כזה? בחלום של פרעה הוא ראה שיבולים שדופות. מה אומר התרגום? שקיפן. עכשיו, למה משקוף נקרא משקוף? כי הוא כל הזמן מקבל מכות מהדלת. אז עכשיו, החידה היא פשוטה מאוד. החידה היא, אני בת חמש, זה השקפה. מסתכלת, מתבוננת ובודקת. השקפה. בדרך כלל התוצאה עגומה מאוד, שכל השקפה היא לרעה. כיוון שעצם שמי רומז למכות, למשל בחלום של פרעה, או בדם שאבותינו שמו על המשקוף, ושם רש"י אומר, משקוף זה מלשון מכה. אבל מה קורה אצלנו? זה מתהפך לטובה, למה? כי גדול כוח מתנות עניים, נכון? אז ממילא, אבל תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזירה, בסדר? ולכן בפרשתנו הכל מתהפך לטובה. בסדר? ברור. אפילו הייתי כמעט אומר שזה קל. נכון? כשיודעים את התשובה זה קל. עכשיו רבותיי, לפני שנתחיל אני רוצה להגיד איזה מילה בקשר לענייני הזמן, כן? בקשר לענייני הזמן, זאת אומרת היום הקדוש שמתקרב, אז יש משל ידוע שדיברנו עליו בעבר, היה פעם כפרי עגלון, לא יודע הרבה מהחיים שלו, והעגלון הזה, יום אחד קיבל הזמנה מהפריץ שהוא רוצה שייקח אותו לפריז. נו, אז השמחה גדולה, זה יומיים נסיעה, שלושה ימים נסיעה, יהיה פרנסה מזה. אמרו שידליקו את המזגן או לא? חם. נו, אז מה זה אומר? בקיצור, אז הוא ביקש מהעגלון הזה שייקח אותו לפריז. נו, עסקה טובה, בעזרת השם יהיה פרנסה, הלך שמח מאוד. למעשה, כשהגיעו עד פריז, אז הוא אומר לו, עכשיו תיסע פה ימינה, שמאלה, תעצור.
אני הולך, אני תכף חוזר. הלך הפריץ הזה, חזר אחרי 10 דקות, כלוב עם ציפור. והכפרי שאל אותו, זהו? כן, זהו. שזה נסענו עד לפה? כן. כמה זה עולה הציפור הזאת? אמר לו, זה 100 רובל. הוא כמעט התעלף. תרנגולת עולה 0.5 רובל. זה 100 רובל כזה קטן. אז הוא רק רצה לדעת סופית, אז הוא אמר לו, ואיך קוראים לציפור? אז הוא אמר לו, זה זמיר. הגיע הביתה, נשכב במיטה בדיכאון, לא מדבר אף מילה. אומרת לו, אשתו, מה הסיפור שלך? הוא אומר, נמאס לי להיות אני, כל החיים אני אוכל רק תרנגולות. תראי את העשיר הזה, הוא כזה ציפור קטנה 100 רובל והוא נוסע עד פריז, תראי לך איזה טעם יש לזה. אמר לו, די, אל תבכה, אנחנו גם נקנה. אמר לה, איך נקנה ואין לנו כסף? אמר לו, ניקח הלוואות ויש לנו קצת חסכונות. בקיצור, הלך, הביא את הזמיר, אמרה לו, עכשיו איך מבשלים את זה? אמר, אני יודע, תעשי צלי חצי ותעשי במרק חצי. כל הציפור הזה, אם אתה מוריד לתנוצות 150 גרם, עוד עשתה מזה חצי, בצלי זה עוד נתכווץ, נהיה מזה, והוא מנסה ללעוס גומיה. אומרת לו, אשתו, אולי תלך לפריץ, תשאל אותו, אולי אפשר עוד לסדר משהו, אולי נעשה קציצות. הלך לפריץ, אומר לו, תשמע, מה... אומר לו, הפריץ, תראה, הציפור הזאת זה זמיר, בוא תכנס, תראה, תשמע אותה, איך היא שרה יפה, אה? זה לא אוכלים את זה. זה לא בשביל לאכול, זה ציפור ששרה. מה הנמשל? אחד שומע את השופר כבר 3 שבועות, אומר, ישתבח שמו, איך אני אוהב עוגות דבש, אשתי עושה משהו. אני אוהב גם את הסימנים של אשתי, היא עושה, אתה לא יודע, כל הסעודה זה רק סימנים. איזה תבשילים. וגם אני קונה חליפה חדשה לחג. מותק, זה לא אוכלים, את החג הזה לא אוכלים. זה יום דין. הוא נתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. הוא נורא והיום. חיים, החיים עצמם. אז על זה אני רוצה להגיד משהו. אולי מישהו יודע, אבל בתנאי שיש לך הוכחה. אל תגיד לי סתם מה אתה חושב, סברות. הוכחה. הוכחה. מתי הקדוש ברוך הוא נהיה מלך? האם בשעה שהוא ברא את גרגיר החול הראשון? האם בשעה שהוא ברא את בעל החיים הראשון? או כשהוא ברא את האדם הראשון? יפה מאוד. התשובה היא, בטרם כל יציר נברא הוא כבר מלך. והעולם הוא ברא ל-6,000 שנה. מה יהיה אחרי 6,000 שנה? ואחרי ככלות הכל. אחרי ככלות הכל, לבדו, ימלוך נורא. הוא לא צריך אותנו. הוא היה מלך לפני, הוא יהיה מלך אחרי, לא קשור אלינו בכלל. אוי ואבוי לנו אם הוא היה צריך אותנו כדי להיות מלך. כי אז הוא לא יותר טוב מביבי. אם הוא צריך אותנו, אז הוא מושפע. חס וחלילה. קדוש ברוך הוא היה מלך לפני, יהיה מלך אחרי. הדבר היחיד שהשתנה כשהוא ברא את העולם, זה שלעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. היה מי שיקרא לו מלך. זה הכל. אם ככה, איך זה שכתוב בגמרא, אמרו לפני מלכויות כדי שתמליכוני עליכם? זה אזי מלך שמו נקרא? מה הוא צריך את זה? פתאום הוא פונה אלינו, תגידו, תמליכו אותי, מה הקשר? הוא לא צריך את זה. כדי לענות על זה, נשאל שאלה נוספת. לפעמים בתפילה יש אקסיומה, אומרים איזה הנחה, ואז מביאים הוכחה. למשל, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אמרת? כל הכבוד. מי אמר זה נכון? התשובה היא, כאמור, יש לי ראיה. מה הראיה? לעושה הורים גדולים. ומה הראיה פה? איפה הראיה? התשובה היא, לא כתוב שעשה, כתוב לעושה. סימן שהוא מחדש בכותבו בכל יום, תמיד. עכשיו ניגש לתפילה של ימים נוראים. קדוש אתה ונורא שמך, ואין אלוה מבעל עדיך. אין אלוה מבעל עדיך, אין. מי אמר? ככתוב. והיגבר השם צבקות במשפט, והקל הקדוש נקדש בצדקה. שכוח, דרשה יפה מאוד. מה הקשר אבל? איפה יש לך פה ראיה שאין אלוה מבעל עדיך? ככתוב, ויגבה השם צבקות במשפט, והקל הקדוש נקדש בצדקה.
נו, מה הבאת? מאיפה הבאת? התשובה היא, מוריי ורבותיי, בספר מתוק האור הוא מסביר כך. אם אתה נכנס לאיזה חדר מאוד חשוב, אתה רואה מישהו יושב על הבמה, ואז מכניסים לפניו בן אדם אזוק באזיקים, וההוא שיושב על הבמה אומר לו, אתה הולך לעשר שנים לכלא עם עבודת פרך. וזה מתחיל לפקוט לו, יש לי אולקוס ואשתי והילדים ומה יהיה? אומר לו, אדוני, זה החוק, נתתי לך את המינימום, פחות מזה לא שייך, זה החוק, אני לא יכול. מי יושב על הכיסא? שופט. מה יקרה אבל באותה סיטואציה, הוא מתחיל לפקוט, כואב לי וזה וזה, אומר לו, אתה יודע מה? הפעם הזאת אני אבטר לך, אבל זה פעם אחרונה. מלך. זה המלך. מלך לא משועבד לחוק. מלך הוא החוק, הוא המדינה. ממילא, קדוש אתה ונורא, אין אלוה מבלעדיך. אבל תראי ריבונו של עולם, אם אתה תדון אותנו לפי הדין, את זה גם שופט יודע לעשות. אם תעשה איתנו צדקות, אז ראיה שאין אלוה מבלעדיך. שאתה לא מחויב לאף אחד, אין מי יאמר לו מה תעשה ומה תפעל. ממילא ככתוב, ויגבע השם צבקות במשפט, והקל הקדוש נקדש בצדקה. יפה מאוד. ממילא בא הקדוש ברוך הוא ואומר, תראו, זה עוד 10 ימים, אני מגיע. אי אפשר להימלט מזה. יש לכם אפשרות שאני אבוא בתור שופט, ואז חבל על הזמן. אני מציע לכם, תמליכו אותי. אם אתם תמליכו אותי עליכם, אני אשפוט אתכם בתור מלך, ואז אני יכול לעשות לכם הרבה טובות. אמרו לפני מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם. כדאי לכם. אני לא צריך את זה, אבל לכם זה מאוד כדאי. כי אז אני לא משועבד לכלום, אני יכול לעשות לכם טובות. עכשיו, אם אני רוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא, אז מה הדבר ראשון לעשות? קודם כל, מלך זה לא דמוקרטיה. אמר לעשות, עושים, אמר לא לעשות, לא עושים, ואין להגיד לא בא לי. אין. זה מלך, זה לא דמוקרטיה. אבל מה אני אעשה עם מה שכבר עשיתי ולא נעים, אבל קופה של שרצים. אז תלך לבקש סליחה מהמלך. בשביל זה קמים סליחות. בשביל זה קמים סליחות. תבקש סליחה. עכשיו בוא נניח שהמלך הסכים לסלוח. מה עכשיו התהליך? מה עכשיו אתה עושה? מה? בקורבנות שלנו תמיד יש חטאת ושלמים. עולה. למה? קודם כל אתה בא לבקש סליחה. אחר כך, הסתדרת, תביא דורון. תביא מתנה. המלך עשה לך טובה, הסכים לסלוח לך, תביא מתנה. אז אם השלב הבא זה להביא מתנה למלך, בוא תספר לי איפה הכתובת, שאני יודע איפה לשלוח את המתנה. כתוב בפרקי אבות, מרבה בשר, מרבה רימה, מרבה נשים, מרבה כשפים, מרבה עבדים, מרבה זימה, מרבה צדקה, מרבה שלום. מה הקשר? אומרים המפרשים, יום שישי בבוקר, יושב יהודי בבית, מסתכל בחלון, זה רץ לקנות בשר, זה רץ לקנות דגים, זה רץ לקנות חלות, ולי, אין לי כסף. 10 בבוקר, אין לי כסף. מרים את העיניים לשמיים, ריבונו של עולם, תגיד, מה נתפלת אליי? מה אני יותר רשע מכולם? מה, אבל רק אני עושה עבירות. למה דווקא אני, ריבונו של עולם? פתאום דופקים בדלת, נכנס בן אדם, נותן מעטפה, 500 שקל. אומר, ריבונו של עולם, בסדר, אין בעיה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מרבה צדקה, ואתה מרבה שלום ביני לבין העני. אז אתה יודע איפה הכתובת של המלך? רוצה למצוא חן בעיניו? בבקשה, תיתן צדקה, ואתה חטאת למלך. הבאת דורון למלך. עכשיו, זה הזמן, כי אתה לא יכול אחרי זה להגיד, טוב, התכוונתי לתת, אבל אני עכשיו אתן בחנוכה. לא, וכל הכבוד, חנוכה גם טוב. אבל עכשיו זה הזמן, אתה צריך לי עכשיו להסתדר. דבר נוסף. אני חושב שסיפרתי לכם את זה, אבל זה... אני חושב שכדאי לשמוע את זה. הייתי יום אחד בירושלים בסמינר של הרבנית צדקה. אחרי הדרשה, אמרה לי הרבנית, אני רוצה להראות לך משהו. ליד המשרד, על הקיר, פלקט. זוג או גרב? מה הקשר? זוג או גרב? זוג או פרד? מה זה זוג או גרב? אז היא אומרת לי,
נסענו לטיול עם הבנות, ובחזור היה מצב רוח טוב, לקחתי את המיקרופון, אמרתי, בנות, המזכירה שלנו כבר מגרדת את ה-30 ועוד לא התארסה. מה אתן אומרות, נקבל בשבילה משהו על עצמנו? בסופו של דבר, הבנות קיבלו על עצמם, לא יוצאות בלי גרביים מהבית, לא יהיה מה שיהיה. לא. אומרת לי, אחרי כמה ימים, 11:30 בלילה מצלצלת אליי אחת הבנות, הרבנית, את לא מאמינה מה קרה לי עכשיו. אני 11 בלילה, אני עם חלוק, חלוק עד הרצפה, אבל בלי גרביים, אבל עד הרצפה חלוק. פתאום אמא אומרת לי, תורידי את הזבל, לקחתי את הזבל, יצאתי מהבית, פתאום נזכרתי שאני בלי גרביים. טוב, אבל מה הקשר? אז זה מכוסה. אבל אז חשבתי לעצמי, מה, בגללי לא תתארס? חזרתי הביתה, לבשתי גרביים, הורדתי את הזבל. פחות מ-30 יום היא התארסה. אז הם עשו פלקט, זוג או גרב. לפני חודש, מצלצלת אליי עוד פעם, והיא אומרת לי, אתה זוכר את הסיפור ההוא? אמרתי לה, אני זוכר. אמרה לה, עכשיו תשמע, סיפור חדש. נסענו עם הבנות לים הרצליה בשביל לעשות שייט על... לא, על רשתות. שייט על... משהו חדש, לא יודע. פעם ראשונה שמעתי את זה ממנה. שייט על רשתות. יש אונייה, נשים, זה... כיף. האוטובוסים חנו, צריכים לעבור את הכביש. אחת הבנות ביקשה את התיק שלה. אמרו לה, מה צריכה עכשיו את התיק? אמרה לה, יש לי שם סוודר. עד הסוודר. אמצע הקיץ, הולכים לשייט, מה הקשר סוודר? אז היא אמרה, לא, אנחנו נהיה הרי על... מה אמרנו? על רשתות. ואז נתרטב. ואז כשבאים חזרה לאוטובוס ויש נהג, והחולצה רטובה, זה לא צנוע. אז אני רוצה לשים... בקיצור, היא באמת הלכה עם הסוודר, ואחר כך היא לבשה את הסוודר כדי לחזור לאוטובוס. זה נקרא להמליך את הקדוש ברוך הוא. אז היא אומרת לי, המנהלת, אני הייתי ליד האוטובוסים, והבנות חוצות את הכביש לאוטובוסים. הבת הזאת עם הסוודר חצתה את הכביש, באה המכונית, נתנה לה זבנג, הפח של המכונית התעקם, החלון של הנהג נשבר. הבת הזאת עפה כמו כזה חצי ירח ונחתה על הכביש, בום! כל המכוניות נעצרו וזה, ואחד הנהגים אומר למנהלת, היא לא איתנו. זה, אין שום סיכוי. הגיעו הצלות וכל מיני אמבולנסים, אז התחילו לדבר עם הילדה, היא לא עונה. עבר כמה דקות, פתחה עיניים, אז שאלו אותה, איך קוראים לך? אז היא ענתה. איפה את גרה? ענתה. העמיסו אותה לאמבולנס, לקחו אותה לבלינסון. עשו לה צילומים, עניינים, כל הבדיקות, הכל בסדר. לא נשבר לה שום דבר. המכונית התעקמה, החלון נשבר. לא קרה לה כלום. היא דיברה איתי, הרבנית צדקה, דיברה איתי ב-12 בצהריים. אז היא אומרת לי, לפני שעתיים היא השתחררה. מאתמול להיום השאירו אותה למעקב, היום היא השתחררה בשעה 10. עכשיו אני שואל, חוקי הטבע, אם מכונית פוגעת בבן אדם בצורה כל כך קיצונית, הבן אדם אף ונחת על הכביש, מה לפי הטבע צריך להיות? היא לא איתנו. נו, ובפועל מה קרה? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני מלך, אין חוק. אני החוק. אם אני המלך, אני החוק. אין מי אומר לי מה תעשה ומה תפעל. זה נקרא, תמליך את הקדוש ברוך הוא, זה לטובתך. אמרו לפני מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. אני לא צריך את זה, אתם צריכים את זה. על הדרך כבר מספרים סיפורים, לא קשור למה שדיברנו עד עכשיו. לפני שנה הייתי בארגנטינה, נסעתי לימים הנוראים, ויום אחד צלצלו איזה זוג שהם רוצים למה לא לדבר.
אז הם באו והם סיפרו שיש להם בת, בת 27, ולא מתחתנת. ועכשיו היא ככה. הם בעצם גרים בדרום אמריקה. הם גרו בארגנטינה, עברו לכאן, עברו לשם, לא משנה, בשביל פרנסה. הבת הזאת, היא גרה בארצות הברית, והיא סגן מנהל בית ספר. אז פרנסה טובה, והיא מצליחה, רק שידוחים אין. ועכשיו היא פה, היא באה לארגנטינה לחגים, כי גם ההורים הגיעו לארגנטינה, והם הפגישו אותה עם איזה בחור, והיא לא רוצה שאני אדבר איתה. בסדר? היא נכנסה, אז אני שאלתי אותה, למה את לא רוצה להתחתן? אמרה, אני כן רוצה להתחתן. אבל מה? לא, הבחור הזה לא מתאים. שאלתי אותה, מה דיברתם על זה? היא צודקת, לא מתאים. טוב. מאז זרמו הרבה מים בירדן. לפני כמו חודש וחצי, היא צלצלה אליי, שמע, נו, אני בת 28, תעשה טובה, תלך לרב קניאבסקי, תבקש ברכה בשבילי. בסדר, לקחתי, היא שלחה פאקס עם השאלה בדיוק, הציעו לה משהו כזה, אם זה כן, לא, טוב. הלכתי לרב חיים, הוא מסתכל על הפתק, שהיא תבוא לפה, השידוך שלה פה. טוב. היא מצלצלת אלינו, מה הוא אמר? אמרתי לו, ממש תבואי לפה, השידוך שלך פה. אז הוא אמר, אני בדרך לארץ. יש לי עכשיו חופש, אני בדרך לארץ, אני בא לשבועיים שלושה. היא הגיעה, עבר שבועיים, אז היא מצלצלת אליי, טוב, אני... מה עכשיו? אמרתי לה, מה אני יודע מה עכשיו? מה את עושה שני זה? אז היא אמרה, תשאל אותו, אני צריכה לנסוע חזרה. טוב, הלכתי עוד פעם. השידוך שלה פה... שלא תיסע חזרה. אני אומר לו, אבל הרב, היא סגן מנהל, היא לא יכולה, זה, היא צריכה שתישאר פה. עכשיו מה, ממש לא נוח כל הסיפור הזה, אתה מבין? מה, תשאר פה, מה תשאר פה? אין הצעות אפילו. אמרתי לה, זה מה יש. אמר לי, אבל מה אני אעשה? אז רב חיים אמר לי, שהיא תתפלל. תתפלל. בקיצר, מאמריקה מצלצלים תחזרי, היא פה תקועה עם הרב חיים, נו מה, מה עושים פה? אמרתי לה, תראי, אני לא יכול לדבר במקום הרב חיים, אבל תשארי עוד שבועיים ונראה. סויף דובור, ביום, היום יום חמישי, ביום שלישי בערב היה האירוסין שלה. הם בחרו מהארץ, מהעדה שלה, ומה שהיא רצתה, מה שהיא חיפשה, הכל היה. והיא רק אמרה לי, אני לא מאמינה שאני לא חולמת. בדיוק מה שחיפשתי. והוא צעיר ממנה בכמה שנים, אבל בסדר. מסיפור לסיפור. טוב. מה אתה מסתכל עליי כאילו אתה לא מאמין לי? לא, למה סיפרתי לכם את זה א', כי נזכרתי, אבל חוץ מזה, יש כאן היום סיפור דומה לזה על רב חיים, גם כן, שאמר למישהו, תתפלל, תתפלל. איפה זה הסיפור? איך תדע עכשיו? מה זה? זה לא, לא בעמוד האחרון, לא בעמוד האחרון. זה... נו. שונה מאוד. פעם האחרונה שהסתכלתי זה היה פה. ועכשיו מישהו תלש לי את זה מהחוברת. מה זה? אולי?
כן, עמוד 103. גם כן סיפור כזה, שיתפלל. סעיף דובור, הכל בסדר. שיתפלל. טוב. אצלכם אומרים סליחות מוצאי שבת. זה נקרא מוצאי שבת, מוצאי מנוחו. אז אצל האשכנזים, אצל הספרדים לא אומרים את הקטע הזה. יש קטע בארמית שאצל האשכנזים בסוף, בסוף הסליחות אומרים אשיקי ענן ובחשוך השרינן. זוכר דבר כזה? אם אתה לא זוכר זה לא טוב. 112. מרן די בשמיה, לך מתחננן כעבדה די מתחנן למראי. אומרים את זה? שאלתי, אמרו לי לא אומרים. אשיקי ענן, זה לא אומרים. אשיקי ענן ובחשוך השרינן. מה זה אשיקי? השוקים. ובחשוך השרינן, אנחנו שרויים בחושך. מרירן נפשין, מאקטן דנפישן. הנפש שלנו מרה מהרבה צרות. חילה, להתבן לרצויח. אין לנו כוח לרצות אותך. מרן, עבד בדיל קיימת הגזרת עם אבתנו. תעשה טובה בשביל העבוד שלנו, לא בשבילנו. סגור את העניין. עכשיו, פתאום השבוע למדתי את השניים מיקרו ונזכרתי בפסוקים האלה, וזה כתוב בפרשת השבוע. מאיפה לקחו אשיקי ענן ובחשוך השרינן? תהפכו דף אחד אחורה בעמוד 111, כתוב והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה. אז איפה אנחנו נמצאים? בחושך. בפסוק למד ג', פרי אדמתך וכל יגיעך יאכל עם אשר לא ידעת, והיית רק עשוק ורצוץ כל הימים, אשיקי ענן ובחשוך השרינן. לכאורה זה בנוי על זה, זה ממש מהפסוקים של הפרשה. אז אתם לא אומרים. טוב, מצוין. דבר מעניין שהספרדים, הרי 40 יום אומרים את אותם סליחות, והפיוט... בעשרת ימי תשובה מוסיפים, אבל הפיוט המרכזי שאומרים זה עם אפס רוב והכן. כל ה-40 יום. זה מעניין מאוד שמי חיבר את הפיוט הזה? אחד מבעלי התוספות, אשכנזי. והאשכנזים כל יום אומרים פיוט אחר, וחלק גדול מהפיוטים זה מגדולי ספרד. רבי יהודה הלוי, רבי שלמה אבן גבירול וכאלה. והספרדים שאומרים רק פיוט אחד, לקחו דווקא... לא, גם את אפס רוב והכן אנחנו גם אומרים, ביום הרביעי של עשרת ימי תשובה. אבל כל יום אצלנו יש פיוט אחר. את שערי רצון אצלנו אין. טוב רבותיי, מספיק, בואו נתחיל את השיעור. מה? רבותיי, עוד מעט צריכים לסיים את השיעור, אז בואו נתחיל. אתם מכירים את המשל של החפץ חיים? בטח שלא. המשל של החפץ חיים, היה פעם אחד סבל, אז הזמינו אותו לסחוב חבית, חבית של דג מלוח. בסדר, הלך להביא חבלים בשביל לקשור את זה לגב, שלא ייפול לו באמצע. כמה כבר ירוויח על כל החבית הזאת שהוא לוקח מפה לשם? פרוטות. אבל בסדר, מזה הוא חי. אז הלך להביא חבלים, באמצע הדרך הוא פוגש מישהו, הוא נראה ככה, אלן חייקל, מה נשמע? מי אתה? מה אתה לא זוכר? אני יציק, היינו ביחד בחיידר. לא זוכר. ואתה, לא משנה, אני השתניתי מאז הרבה. תגיד חייקל, מה אתה עובד כך קשה? מתי אכלת פעם האחרונה משהו טוב? בוא, אני, יש לי הרבה כסף, בוא נלך לאכול. עזב את החבית של ההוא, מה צריך את החבית, הלך לאכול. הכניס אותו למסעדה, נותן לו תפריט, מה אתה אוהב לאכול, חייקל?
קיצור, הוא הבין שההזדמנות של החיים שלו, התחיל לבחור את התבשילים הכי טובים. וזה השני, האיציק הזה, גם אוכל. עוד מנה, עוד מנה, עוד מנה. ואז אומר חייקל, טוב, אני חושב שזה כבר, אני חייב ללכת לעבוד משהו, אני לא... אמר לו, אתה צודק, באמת כבר עבר הרבה זמן, אז בוא רק נזמין מנה אחרונה ונברך ונלך. הזמינו מנה אחרונה, אז האיציק הזה אומר לו, שנייה, אני חייב לצאת רגע לשירותים. נעלם. זה החייקל הזה ישב שם. חכה, מחכה, מחכה, הוא לא חוזר. יצא החוצה, לא רואה אותו. אז פתאום ניגש אליו הבעל הבית, אומר לו, מה קורה? למה אתה לא משלם? אז הוא אומר, לא, החבר שלי הזמין אותי, אבל הוא יצא רגע. אמר לו, אהה, יצא. בוא, אני אלך איתך ביחד לחפש אותו. לא מצאו אותו, רק שמעו מהאנשים שהוא נסע במרכבה מחוץ לעיר. אמר לו, עכשיו אתה תשלם. אבל הוא הזמין אותי. לא מעניין אותי כלום. אתה אכלת, אתה תשלם. גם על מה שהוא אכל. אומר החפץ חיים, בן אדם בא לבית כנסת בשביל להתפלל. כמה הוא כבר הולך להרוויח מהתפילה כמו שהיא נראית התפילה שלנו? כמה הוא כבר הולך להרוויח מזה? פרוטות. פתאום התיישב לידו אחד חבר, עזור אותך מזה, בואו נדבר, יש לי סיפור טוב בשבילך. יושבים ומדברים בבית הכנסת. לא רק שהוא לא מרוויח את הפרוטות שהיה צריך להרוויח מהתפילה, עוד הוא עכשיו משלם על כל מה שהוא דיבר איתו ביחד. ומה, יבוא לעולם ויגיד, לא, זה הוא השם, איך תביא אותו? איזה תביא אותו, מה תביא אותו? עכשיו, החפץ חיים אומר, עד כאן הקפה הראשונה. מילא בפעם הראשונה החייקל הזה באמת מסכן. אבל תאר לך שלמחרת, עוד פעם הגיע האיציק הזה, אומר, בוא נלך עוד פעם למסעדה. והוא הולך איתו. הפעם זה כבר פשע. הוא אומר, אז נו, ההוא שמדבר איתך בתפילה, כל פעם אותו הסיפור. אז מה אתה? פעם הראשונה עוד מילא, תגיד, לא ידעתי בזה, מה עכשיו? זה שייך לפרשת השבוע, הנושא הזה, כי הדיבורים בתפילה מופיע בפרשת שבוע. איפה? כתוב בבעל הטורים על הפסוק לתהילה ולשם ולתפארת. אומר בעל הטורים ש... אפשר לקבל רגע בעל הטורים, יש למישהו חומש? דיבורים זה בעיקר בפרשת השבוע. מה? דיבורים זה בעיקר בפרשת השבוע. נו? הנה, שכוח. אומר בעל הטורים, שקיפה מאוד קשיחה. הנה זה. הנה זה, פרק חפ"ו, פסוק י"ט, ולתיתך עליון על כל הגויים אשר עשה לי תהילה ולשם ולתפארת. אומר על זה הבעל הטורים, כלומר, מה שישראל משבחים ומהללים לשם, הוא להם לתפארת. והיינו דאמרינן, עתיד הקדוש ברוך הוא להיות עטרה בראש כל צדיק וצדיק. ממה עשויה העטרה הזאת? מסרפדים? משושנים? ממה? והתשובה היא, שאותה עטרה שמעטרים לקדוש ברוך הוא בתפילתם, מחזירה להם. אבל מי שסך שיחת חולין בבית הכנסת, מקיפים לו כל גופו בקוצים, לכך שיר השירים לית, כלומר, אין עוד פעם בכל התנ"ך את המילה השירים. שיר השירים לית, כי רק בבית הכנסת שרים לקדוש ברוך הוא. וכנגדו ככל הסירים, סירים זה קוצים. אז מי שמדבר בבית הכנסת, מקיפים לו כל גופו בקוצים, ובעניין הזה עוד מראה מקום אחד, תסתכלו בעמוד 129. סיפר רב שאול ברוס, או ברוס, ראש ישיבת בית התלמוד באמריקה, שכשלמד באחרותו בבריסק שמליטה,
שלושה חודשים לפני פרוץ החורבן הנורא, נכנס אדם לישיבה ודפק על הבימה ואמר שיש גזירה על היהודים להשמידם רחמנא ליצלן, ואי אפשר לבטלה אלא על ידי שנקבל על עצמנו לא לדבר בשעת התפילה. האנשים שהיו שם זרקו עליו סטנדרס והרביצו לו וזרקו מהישיבה, ואכן אחר ג' חודשים פרצה המלחמה הנוראה. סיפר הרב משמיץ זצ"ל, שהיה גר באמריקה, שיותו בפולין בעיר שדליק, שלושה חודשים לפני שפרצה המלחמה, באה אישה לובשת שחורים לביתם ובכתה ואמרה שיש גזירת כליה על עם ישראל ואי אפשר לבטלה אלא אם כן תקבלו על עצמכם לא לדבר עוד בשעת התפילה. עכשיו יש כאן עדות. ימי השואה, חורף שנת תש"ד, כשהייתי ביחד עם חבורת אנשים ליד תחנת הרכבת בעיירה רחוב, ניגשה אלינו אישה אחת אלמונית ואמרה לנו, יהודים, אתם יודעים למה אתם סובלים כל כך הרבה? מפני שאתם מדברים שיחת חולין באמצע התפילה ואתם מדברים כל עסקיכם בבית הכנסת. עד כאן היו דבריה, ובתוך שניות ספורות נעלמה. ואף אחד לא ידע מי היא ומאין באה ולהיכן הלכה. חתמתי שמי במוצאי שבת קודש פרשת וישב כ"ד כסלו תשל"ה לבריאת העולם. יהודה חיים נויזץ, רחוב ברסלב 19 בני ברק. אז זה מחלה שהיא לצערנו מחלה גדולה. זהו, זה מה יש. לא שומע. זה כבר סיפורים שאנחנו לא יודעים. יכול להיות. טוב, עכשיו תראו, בעמוד 6 עד עמוד 24 יש עצות איך לזכות בדין. לא נדבר מזה עכשיו, אתם תקראו את זה, זה קרי מאוד ונעים לקרוא. מעמוד 6 עד עמוד 24. אה? לא, לא. עכשיו נמשיך. מה? כן. עמוד 32, רב גודל אייזנר, זה מעין מה שדיברנו בתחילת השיעור. עמוד 32, רב גודל אייזנר, רב גודל אייזנר היה המשגיח של ישיבת גור בתל אביב. אז הוא סיפר שהיה פעם יהודי שנכנס לאכסניה, באמצע הלילה הוא מתעורר, הוא שומע בחדר לידו, יושב יהודי ואומר, אוי, זה כבר אלול, זה אלול, אוי אלול. חשב לעצמו, תשמע, והעמך כולם, מי יודע איזה צדיק יושב שם בחדר הזה, אל, תראה איך אמצע הלילה הוא בוכה על אלול. הבוקר פגש אותה, נתן לו שלום עליכם, אומר לו, שמעתי אותך באמצע הלילה עם האלול, תאמין לי, עשית לי ממש זעזוע. הוא אומר, בטח זעזוע. כל אחד יודע שכל הפשפשים, כשמגיע אלול כבר לא, והלילה שלוש פשפשים היו לי במיטה. אני לא יכול להבין את זה, הרי כבר אלול. הרי כבר אלול. נו, איזה פרצוף יש לזה? הוא אומר, רב גודל אייזנר אומר, השופר צופר, צועק, כן, אלול, אלול, מה הוא נזכר? שצריך לקנות חליפה חדשה, נעליים חדשות לחג. זה אלול. נתחיל עכשיו את הפרשה, עמוד 36, הרב יהודה, מוישי יהודה פריד מברזיל אומר, מביא כאן דבר יפה מאוד, כתוב והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירישתה וישבתה בה, וירישתה וישבתה בה. אז הוא אומר, בחובות הלבבות כתוב שהענווה מביאה תועלת גדולה לבן אדם. כי כשיש לבן אדם ענווה, הוא תמיד שמח. למה? אדם שהוא בעל גאווה מרגיש מגיע לי, והרי לא כל מה שהוא חושב שמגיע לו באמת יש לו, אז איך הוא יהיה שמח? אדם שהוא בעל ענווה, אז ההפך, לא מגיע לי כלום, כל מה שיש לי אני שמח. על זה אומר הגנזי יוסף, והיה זה תמיד לשון שמחה. איך יהיה לך שמחה? כי תבוא עד הארץ. כשתגיע עם הענבה שלך עד הארץ, אז תמיד תהיה שמחה. והיה כי תבוא אל הארץ. הלאה,
עמוד 39, עמוד 39, יש כאן עניין מהרב דנדרוביץ', משהו כזה, לא? מונדרוביץ'. מונדרוביץ', הוא אומר שכתוב כאן וירישתה וישבתה בה, לכאורה, למה צריך שכל עם ישראל ישבו? מה הדין? יהודה כבשו את החלק שלהם וקיבלו את הנחלה שלהם, בזמן שגד עוד לא עשו את זה. אז חייבים בחלה? לא. סליחה, בביקורים. לא. מתי הם יהיו חייבים? רק אם כל ישראל ישבו. למה? אני כבר יושב. התשובה היא, האחריות שלך לכלל ישראל, כל זמן שהוא לא מסודר, אז אתה גם עוד לא מיושב. זה האחריות של כלל ישראל. אז הוא אומר שכולנו רוצים שנה טובה, אבל צריך לדעת שאדם צריך להיות אחראי גם על האחרים. וכל זמן שהוא לא מסודר, גם אתה לא מסודר. אז הוא אומר ככה, לפעמים יש בחור שהישיבה שהוא נמצא בה, זה לא מתאים לו. זה לא מתאים, בין אם הוא לא מתאים לישיבה, בין אם הישיבה לא מתאימה לו. אבל תגיד, מה עושה בבית חולים שיש נניח פצוע קשה עם בעיית ראש, והוא נמצא בבית חולים זיו בצפת? נו, מה אומרים לו לחולה? שמע, בית חולים שלנו מדי טוב, עוף מפה, אתה מדי חולה בשבילנו. יש דבר כזה? לא, בדיוק הפוך, מה הם אומרים? הבית חולים שלנו, אין לנו מחלקת אונקולוגיה, או אין לנו מחלקת ראש, ואנחנו צריכים להעביר אותך למקום יותר טוב בשבילך. ככה מדברים, לא? אדם רוצה להוציא ילד מהישיבה, זה בסדר. יכול להיות שהישיבה לא מתאימה לו. הדבר ראשון, אתה צריך להתקשר עם מרכז רפואי אחר, שמוכן להשפז אותו. אז אתה יכול להגיד, שמע, אנחנו לא מספיק טובים בשביל המצב שלך, הם יכולים לטפל בזה. אז צורה, זה האחריות. זה אומר שפעם אחת באו לחזון איש מאיזו ישיבה שרוצים לזרוק בחור. אז הוא אמר, למה רוצים לזרוק אותו? אמרו לו, כי הוא לא לומד. אז הוא אמר, מה הבעיה? אז שראש הישיבה ילמד איתו חברותה. ראש הישיבה הוא הרי מומחה בללמד, אז שילמד איתו חברותה. אמרו לו, אבל אנחנו מפחדים שהוא יקלקל את הבחורים בפנימיה. אמר, מצוין, אז שישן אצל המשגיח. אמרו לו, אבל תפוח אחד מרכיב את כל התפוחים בסל. אז אמר, זה נכון לגבי תפוחים, לא לגבי בני אדם. תפוח שמתקלקל, הוא נרכב, ואין מה לעשות. אבל בן אדם לא ככה. יש מה לעשות. ראש הישיבה ילמד איתו, אצל המשגיח הוא ישן, והכל יהיה בסדר. האמת שיש סיפור דומה לזה, אני עכשיו לא זוכר ממי שמעתי, אולי מהרב שטיינמן, שהיה פעם סיפור שרצו לזרוק בחור מהישיבה, ובא המשגיח או ראש הישיבה והסביר שבאמת באמת מוכרחים לזרוק אותו. אמר לו החזון איש, אין לי ברירה, אני חייב להסכים איתך. זה היה עם הרב שטיינמן. אמר לו, אני חייב להסכים איתך, אבל אני מציע משהו אחר. תלך איתו לתל אביב, לנמל, תזכרו אונייה, תיסע איתו לאמצע הים, וכשתהיו שם, זרוק אותו, תטביע אותו ודי. אז הוא אמר, למה להטביע אותו בתוך הים? אמרנו, ומה עכשיו אתה הולך לעשות? אתה זורק אותו, אז הוא עבוד. נו, מה עכשיו אתה עושה? טוב. נכון. רבותיי, אדם יש לו בבית חמישה עצי זיתים. האם הוא צריך להביא ביקורים? כן? מה אתה מסתכל עליי ככה? כן או לא? התשובה היא כן. ואם יש לו שלושה עצים? גם. כמה ביקורים מביאים זיתים משלושה עצים? לא הרבה מדי.
באה התורה ואומרת, והיה כי תבוא אל הארץ אשר ה' אלוקיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה, ולקחת מראשית וקמת ועלית, והלכת אל המקום, והלכת אל המקום אשר יבחר ה' אלוקיך לשכן שמו שם. מה זה והלכת אל המקום? אומר הרב שמואלי בשם המעריל צינץ, אומר, תשמע, יכול להיות שמטריחים אותך סתם, כאילו, כמה זיתים אתה כבר יכול להביא שם בביקורים האלה? ועל זה הוא מבקשים ממך ללכת מטבריה לירושלים. נו, תגיד לי, אתה, זה בסדר? מילא אם אתה הולך להביא שם, אבל מה זה? זית אחד, נו, אז מה אתה עושה מזה עניין? מילא אם אחד הוא עשיר, יביא ככה כמויות, מילא. מה כאן? אומר כאן, בדרך כלל, התפילה שאתה הולך לבית הכנסת, התפילה זה העיקר, השכר פסיעות על הדרך. זה התפל. אבל פה, והלכתה הוא העיקר, כי יכול להיות שמה שאתה מביא זה ממש כלום. מה יצא מזה לכהן? הרי זה מתנה לכהן, מה יעשה עם זה? תביא לו חופן זיתים, עכשיו הוא צריך להתחיל לעשות להם גם את הקטישה והכל, מה יעשה עם 10 זיתים, יצא לו מזה, אפילו לא נר שבת לו. אבל מה, המצווה כאן זה והלכתה, העיקר המצווה זה והלכתה. כן. הרב רב נוסן צבי פינקל, בעמוד 41, הוא אומר שהיסוד של מצוות הבאת ביקורים זה כמובן שאינך כפוי טובה. אז הוא אומר, בדרך כלל, אדם על מה מודה לקדוש ברוך הוא? ברוך השם, יש לי מזגן עכשיו בבית, מרגיש טוב. יש לי עכשיו מכונית, ברוך השם. יש לי עכשיו זה, יש לי עכשיו זה. הוא אומר, אבל באמת התודה הגדולה על מה צריכה להיות? על המצב הרוחני של בן אדם. הוא אומר, זכינו להיות בני ישיבה, זכינו לשבת ללמוד תורה, זכינו לשבת בבית כנסת, על זה איפה התודה? זה הרי עיקר התודה. מזגן זה ל-70 שנה, אבל לשבת בבית כנסת זה לנצח. בעניין של האורחיים הקדוש דיברנו בחידה הראשונה, קודם כל האורחיים מובא בעמוד 42, לא עד הסוף, כלומר, לא עד סוף האורחיים, אלא הקטע העיקרי, מה שאמרתי לכם פה, ושמת ותנה, ירמוז, שצריך כל מפעלות הטובות שעשה, יהיו על פי דבריהם, כאומרו, על פי התורה, אשר יורוך ועל המשפט, אשר יגידו לך, תעשה. והתורה והמשפטים, ביארו אותם חכמים ב-60 מסכתות, כמניין תנה, שזולת זה, הגם שיעשה כל המצוות שבעולם, יישרף הוא והם. אם הוא עושה פירוש חדש למצוות, יישרף הוא והם. טוב, על זה בעמוד הבא הבאתי סיפור. היה פעם איזה מקום בארצות הברית, הגיע לשם ישיבה, והם היו צריכים מקווה. אז הבעיה היא שרוב התושבים היהודיים במקום הזה היו רפורמים וקונסרבטיביים. אבל גם הם נרתמו לעניין. והסתדר, היה מספיק כסף. אז ראש הישיבה הלך לרב מוישה פיינשטיין בשביל לשאול כמה שאלות על הכשרות של המקווה. שואל אותו רב מוישה, בסדר, אבל מאיפה אתם לוקחים כסף? אמר לו, תראה מה זה השגחה פרטית, גם הרבייס הרפורמים גם אספו לנו כסף. אמר לו רב מוישה, לקחת מהם כסף? ואז הם ינצלו את המקווה הזה לגיורים השקריים שלהם. בשום אופן לא תיקח מהם כסף. אמר לו, אז לא יהיה מקווה. אמר לו, בין לקחת כסף מהם לבין לא יהיה מקווה, עדיף שלא יהיה מקווה. הם מעוותים את הכל, לא תיקח מהם שום כסף. סופו של דבר הוא קיבל על עצמו מה יכול לעשות, אם מוישה אמר. אבל מה שקרה זה שהרבי מסאטמר שמע שהם ביטלו והחזירו את הכסף לרפורמים, תוך שעתיים אסף מהחסידים שלו את כל הכסף ונתן להם. נעבור לעמוד 48. כתוב, בתחילת הפרשה כתוב, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי.
מה אומר רש"י? מה זה וענית ואמרת? לא. וענית ואמרת, אומר רש"י, בקול רם. ואחר כך, כשמגיעים ל"ואמרת אליו, הגדתי היום להשם אלוקיך", כאן אומר רש"י שאינך כפוי טובה. אז מה זה ואמרת? בקול רם או שאינך כפוי טובה? לא, הכפילות זה וענית ואמרת. אמר האדמו"ר מגור, בדרך כלל, כשבן אדם יש לו טענות, אתה שומע אותו עד סוף הרחוב. איזה צעקות, השתבח שמו. עשה פיתוח קול. כשהוא בא להגיד תודה, חוץ מזה שהוא אומר לו את התודה, אף אחד לא שומע. באה התורה ואומרת, כשאתה בא להגיד תודה, אז וענית ואמרת. תגיד בקול רם. תודה אומרים בקול רם. לא ככה מאחורי ה... זה היה בעמוד 48, ובטעות הכנסתי את הוורט הזה פעמיים, אז הוא נמצא גם בעמוד 52. מה? כן. נעבור לעמוד 58. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יום שהכל נהיה בדברו. עמוד 58, והביאנו אל המקום הזה, רש"י אומר, מה זה המקום הזה? בית המקדש. אנחנו נקרא עכשיו גמרא מסכת חולין דף נ"ט עמוד ב'. אמר לי קיסר לרבי יהושע, סימן ח', אמר לי קיסר לרבי יהושע בן חנניה, אלוהיכם כאריה מטיל. הקדוש ברוך הוא נמשל לאריה, דכתיב, אריה שאג, מי לא יירא. תגיד, מה ירבותי? פרה שקעתי לאריה. זהו, האלוקים שלכם דומה לאריה? יריה אחת ונגמר. פרש, הורג אריה. אמר לי לאו כהי אריה מטיל, לא מה שאתה חושב, אלא כאריה דבי אילוי מטיל. מה זה אריה? אמר לי, באינה דמחזית לי ניהלי. אני רוצה שתראה לי את האריה דבי אילוי, שאתה אומר ש... לא, אני רוצה לראות את האריה דבי אילוי. אמר לי, לא מצית חזית לי, לא תוכל לראות אותו. אמר לי, איברה, חזינה לי, אני כן, אתה יודע. מה עשה רבי יהושע בן חנניה? באי רחמי, ביקש רחמים לפני הקדוש ברוך הוא, התעקר מדוכתי. אז הארגה דבי אילאי עזב את הג'ונגל והתחיל ללכת לכיוון רומי. כי אבי מרחיק 400 פרסי ניים חד קלה. עשה, אפילו כל מעברת ושורה דרומי נפל. כל המעוברות ברומי הפילו והחומה של רומי נפלה. עד מרחק 300 פרסי ניהם קלה אחרינה נטור קחי ושינה דלגברי. נפלו השיניים של כל החבר'ה, ואף הוא מלך של רומי נפל מהכיסא. אמר לי במטותא מינח בהירח מעלי דליעד על דוחתי, תבקש מהקדוש ברוך הוא שיחזיר אותו למקום שלו, לא מתאים לי הסיפור הזה. בואי רחמי עלי ועדר לי לאתרי. עד כאן הסיפור שהגמרא מביאה. בא בן יהוידה ואומר, אתם זוכרים את הגמרא ששלוש משמרות אבי הלילה? משמרה ראשונה, חמור נוער. משמרה שנייה, כלבים נובחים. וכלבים צועקים כתוב. ושלישית, אישה מספרת עם בעלה ותינוק יונק משדי אמו. עכשיו, מה קורה בשלושת המשמרות הללו? הקדוש ברוך הוא שואג כאריה על כל משמרה ומשמרה, שנאמר שאוג ישאג על נווהו. אומר הבן ישחי, זה הגמרא שלנו, בית ראשון נחרב בגלל מה? שלא בירכו בתורה תחילה. יששכר, איך הוא נקרא? חמור גרם. למה הוא חמור גרם? שנושא את עול התורה ולומד כל הזמן תורה. למה בית המקדש הראשון נחרב? בגלל שחמור נוער, כי לא למדו תורה כמו חמור. ואז הקדוש ברוך הוא שואג שאגה ראשונה. מה קרה בית שני, למה נחרב? שנאת חינם. שמה היה? דיברו לשון הרע.
והכל המדבר לשון הרע, למי ראוי לזרוק אותו? לכלבים. אז אם ככה, משמרה שנייה, כלבים צועקים. מה קורה? בית שלישי, הוא כבר לא יחרב. הוא כבר לא יחרב. אבל שיבנה בית שלישי, אתה יודע מה יקרה? קודם המלך של רומי ייפול מהכיסא שלו. ממילא, זה מה שכתוב כאן. האריה בבי אלוהי זה הקדוש ברוך הוא. שאגה ראשונה, בית ראשון נחרב, שאגה שנייה, בית שני נחרב. כאן חמור נוער, כאן כלב צועק. אבל שיגיע בית שלישי, אז קודם כל מלך רומי ייפול מהכיסא שלו, ואז, מה יקרה אז? אישה מספרת עם בעלה, עם ישראל מדבר ישר עם הקדוש ברוך הוא, ותינוק יונק משדי אמו, שילמדו תורה ישר מהקדוש ברוך הוא, ברוח הקודש, ולא יצטרכו יותר מזה כלום. הבן יהוידע נמצא בעמוד הבא, בעמוד 60. מה? לא שומע. היום יש מלך רומי? אומרים שקוראים לו טרמפולינה. ככה אומרים, אני יודע. אתה יודע, זה מדהים. הגמרא הרי אומרת, במסכת סנהדרין, ששלמה המלך בהתחלה היה מלך על כל העולם, על העליונים ועל התחתונים, אחר כך היה רק על ירושלים, אחר כך בסוף רק על מקלו. אז איפה המלך? אתה רואה בן אדם הולך עם מקל, אתה גאה, הוא מולך על המקל שלו. שקוייר, זה נקרא מלך? מה התשובה? טראמפ הוא נקרא מלך העולם היום, נכון? הוא, יש לו כוח של מלך. הצבא הכי חזק בעולם, אם הוא מחליט, יש מלחמת עולם תוך רגע. הוא מלך? על הלשון שלו הוא לא שולט. על האצבעות שלו הוא לא שולט. כל היום בטוויטר. זה מלך? הוא ליצן שיושב על כיסא של מלך. הוא לא מלך. אדון, איך קוראים לו? ביבי הוא מלך. על מה הוא מולך? על עצמו הוא לא מולך. שלמה המלך, גם כשהיה לו רק מקל, ראו שפה הולך מלך. זה מלך. אני זוכר שרב מיכאל יהודה אמר לי פעם על עצמו. הוא אמר לי, בשיעור זה אחריות מאוד כבדה. אני לא מזיז אצבע בשיעור ולא מזיז את הראש, אלא אם כן יש לי סיבה להסתכל עכשיו על הבחור הזה או לעשות עם האצבע ככה. זה מלך. זה מלך. את תשאל, אבל אין לו אפילו מקל, אז הוא מלך על הפרק שלו, מה זה משנה? הוא מלך, ההוא לא מלך. טוב, יש מכתב מרב חיים קניבסקי בעמוד 64, והוא מדבר פה על העניין של השמחה. אדם צריך, חייב להיות שמח. קיבלתי מכתבו, חס וחלילה, כל דעביד רחמנה לטב, ויש חשבונות שמיים לכפרה על אבונות שעברו, ולפעמים על גלגולים שעברו, ועוד הרבה חשבונות, ואין אנחנו יודע עד מה. העיקר לקבל באהבה ולדעת שהכל לטובה, רק יש להתפלל לקדוש ברוך הוא שנרגיש הטובה ונראה לעינינו. יש רק להתחזק בתורה וחסד ומעשים טובים, וחס וחלילה להילך בעצבות רק בשמחה. ושמחה מגרשת את כל הדינים. אצל החסידים אומרים שכי בשמחה תצאו. מכל הצרות אפשר לצאת על ידי שמחה. אז גם הוא אומר את אותו דבר, ושמחה מגרשת את כל הדינים. פעם אחת הגיע לאדמו מגור, אמר לו שיש לו בעיות גדולות של פרנסה וזה, והוא בדיכאון. אמר לו, רק בשמחה, כי בשמחה תצאו, מכל הצרות תוכל לצאת עם שמחה. אמר לו, רב, איך אני יכול לשמוח שזה המצב? אמר לו, מה לא עושים בשביל פרנסה? תשמח. יפה, יפה מאוד. זה משפט מאוד יפה. במקום לספר לקדוש ברוך הוא כמה הצרות שלך גדולות, ספר לצרות שלך כמה הקדוש ברוך הוא גדול. יפה מאוד. בואו נמשיך עוד קצת, למרות שכבר צריך לסיים.
עמוד 75, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו. אז מה רש"י אומר? אמרנו שזה רש"י בפרשת וירא, שכל השקפה לרעה חוץ מהשקפי השקיפה ממעון קודשך. למה? שגדול כוח מתנות עניים להפך מידת רחמים, מידת רוגז למידת רחמים. אז החפץ חיים בספר אהבת חסד כותב שכשאדם מתנהג עם השני ברחמים, הוא גורם שמידת רחמים שולטת בעולם על כל העולם. עכשיו, כשהוא זקוק לרחמים, אז מה קרה? יש מידת רחמים בעולם, למה שלא תהנה מזה כמו כולם? וזה הכוונה שכל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. והוא מביא על זה זוהר מפורש, ואז הוא ממשיך בעמוד 76, ואם דרכו היה בימי חייו שלא לוותר לזולתו כלום משלו, ושלא לרחם אחר כך לאותו דבר, גמול ידיו יעשה לו, שמתנהג עמו השם יתברך גם כן במידה הזו, וזה מה שכתוב, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעל עליהם יאכלו, אוי לרשע רע, כי גמול ידיו יעשה לו. ועכשיו שימו לב למשפט הבא, וזהו כוונתם, שהקדוש ברוך הוא לוקח שוחד, תשובה ומעשים טובים. שוחד. מה אומר החופץ חיים? מה זה השוחד? דהמעשים טובים מרמז על עניין צדקה וחסד שאדם עושה בעולם הזה, והם גורמים שתתקבל תשובתו למעלה, אף אם איננה כראוי לפי גדר המשפט. כי על ידיהן מעורר כנגדו למעלה, בעודו בחייו, את מידת החסד והרחמים. ועל ידי זה נוטה אחר כך, מידת הצדק גופה להתנהג עמו לבסוף, גם כן במידה הזאת, לעניין שיקובל תשובתו וכל מצוותיו במניין, במניין וכנל. ומעתה נבין היטב על מה זה רז השם יתברך את האדם בכל התורה למידה הזו. דהנה ידוע עד השם יתברך חפץ חסד הוא, כי דכתיב בקרא, ורוצה שיצאו בני ישראל זכאים בדינם לעתיד לבוא, ולא חייבים חס ושלום. לכן ציוון בכמה מקומות ללכת בכל דרכיו, שהם דרכי הטוב והחסד, כדי שיהיה יוכל להתנהג עמהם לבסוף גם כן במידה הזו. למה הלוויים שעמדו שם, אז אמרו קודם ברוך, וכולם אמרו אמן, ואז אמרו את הארור, נכון? אז למה התורה בחרה לכתוב את הארור? איך היה שם בהר גריזים והר עיבל? שישה שבטים עלו להר גריזים, שישה שבטים להר עיבל, הלוויים עמדו באמצע, הפכו פניהם כלפי הר עיבל, כלפי הר גריזים, ואמרו ברוך האיש אשר לא יעשה פסל ומסכת אוהבת השם, ושם בסתר, ענו כל העם, אמן, אז הסתובבו להר עיבל ואמרו ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה. השאלה אם אמרו גם את זה וגם את זה, למה התורה בחרה לכתוב את הארור ולא את הברוך? אומר על זה כבוד הרב, הרב תפארת ציון, אומר פשוט מאוד, אם היו אומרים ברוך אשר לא יעשה פסל ומסכה, זה היה נשמע ככה, הוא יכול לשכב עם בהמה, הוא יכול להיות משגה עיוור בדרך, וגם להקות את רעהו בסתר, העיקר שהוא לא עושה פסל ומסכה, הוא כבר ברוך. אבל זה לא נכון. אמרה התורה, תשמע, שלהיות ברוך צריך להיות ברוך, אבל מספיק שתעשה פסל ומסכה אתה כבר ארור, מספיק שתהיה מכה רעהו בסתר אתה כבר ארור, זה כבר מספיק, אבל בשביל להיות ברוך צריך יותר. אתה לא יכול להגיד, שמע, אני לא עושה פסל ומסכה, אני רק מכה רעהו בסתר, אז אתה ארור. תשובה יפה. מה? מה עם מידה תורה מרובה? לא הבנתי. מידה תורה מרובה, מידה תורה. זה נכון. אז כשמגיע לבן אדם את המידה הטובה, אז הוא מקבל את זה פי 500, אבל כשלא מגיע, אז לא מגיע.
פשוט מאוד. נכון, אז מה אתה שואל? לא. שכתוב את שניהם, זה הוא לא שואל. מוריי ורבותיי, נסיים בדבר טוב. והיית אח השוק ורצוץ, אח השוק ורגזול כל הימים. ואין מושיע. זה נשמע דבר טוב, לא? אבל, תשימו לב, שהעשרת הדיברות מתחילות באיזה אות? א', מסיימות באיזה אות? אשר לרעך, חף סופית. כמה זה, מה זה ביחד? אח. אח. עכשיו, זה עוד דבר שלא הספקנו, אבל הבאתי פה רב חיים קניבסקי בעריכות לגבי לקיים את המצוות בשמחה. הרבה מקורות הוא מביא, והאריזה, זה כבר כתוב במשנה ברורה, שהאריזה להעיד על עצמו שכל הדרגות הגבוהות שהוא הגיע, הכל בגלל שמחה של מצווה. ממילא אומר הרב יהודה בן חיים, אומר, והיית אח שמח. את עשרת הדיברות שאתה עושה, תעשה את זה בשמחה. אח, מתחיל באלף, נגמר בחף, שמח. אבל בעשרת הדיברות רמוזים כל ה-365 מצוות לא תעשה, וכל ה-248 מצוות תעשה. לכן, והיית אח, זה גם כולל את כל המצוות, תעשה את זה בשמחה. והשאלה היא, אז למה זה נרמז דווקא בחג הסוכות? הוא אומר, כי בסוכה אתה נכנס עם כל הרמח ושסה לתוך המצווה. אז זה שמה הזמן לרמז שהיית אח שמח, תעשה את כל המצוות בשמחה. זהו זה. שיהיה לכולם שבת שלום. שבוע הבא, רבותיי, שבוע הבא, מה? יהיה יום חמישי, מה יהיה אתה ביום חמישי? לא משנה מה יהיה התאריך, השיעור יהיה ביום חמישי. השיעור יהיה ביום חמישי? לא משנה מה יהיה התאריך. רובן. רבותיי, ניתקת? רגע אחד. רבותיי, הוציאו ספר חדש של רב רובן קרלנשטיין על ימים נוראים. הציבור מתבקש לקנות. למה? זה בשביל האלמנה, זה ממש מצווה. 50. אפשר לקנות גם לבר מצוות, ואפשר גם לשנה הבאה.